ברוכים הבאים לשיחת הוועידה של מלר"ן לסיכום התוצאות הכספיות לרבעון הראשון של 2024. השיחה תלווה במצגת משקיעים. נתחיל עם סקירה על הפעילות העסקית ולאחר מכן נעבור לשלב השאלות תשובות. ניתן לשלוח שאלות כבר במהלך המצגת והחברה תתייחס בסיומה. לפני שנתחיל חשוב להבהיר כי השיחה לא מחליפה את הצורך לעיין בדיווחים השוטפים של החברה, לרבות דוחות כספיים, הצגות ודיווחים אחרים שפורסמו. הנתונים שיוצגו במהלך השיחה עשויים לכלול מידע צופה פני עתיד, לרבות מידע בהתאם לסעיף 32א לחוק ניירות ערך. וכעת נעביר את רשות הדיבור לציון בקר, מנכ"ל החברה. ציון, בבקשה. שלום לכולם, יושבת איתי אולה אליהו, סמנכ"לית הכספים שאתם כבר מכירים משיחות קודמות. לצערנו עוד רבעון חלף, ישראל עדיין במצב של מלחמה, אז אנחנו מייחלים כמובן לשובם של כל החטופים ושוב החלמה של הפצועים, משתתפים בצער המשפחות ומקווים שכמה שיותר מהר ישראל תצא לתקופה אחרת, שונה ואופטימית יותר. האמת שכבר מאתמול לא מעט משקיעים מוסדיים ואחרים פנו אלינו, התקשרו, קוראים את הדוח, מתעניינים. אני בטוח שאנחנו לא ההחזקה הכי גדולה בפורטפוליו, אז המון תודה. מאוד מעריך את השיחות איתכם, את הפניות אלינו, את החפירה במרכאות בדוחות, זה תמיד מועיל, תמיד מוסיף הבנה של מה אתם צריכים בדוח או איזשהו פירוטים יותר, ולחלק מהדברים אני כמובן אתייחס ואתן דגש כבר במהלך השיחה עכשיו כתוצאה מאותן שיחות יחד איתכם. את בעלי המניות שלנו אתם כבר מכירים, את ההנהלה, הבעלים, הצ'רמן שלנו כמובן מוכר, אז אני אגש כמה שיותר לעניין. שורה תחתונה, רווח כולל לפני מס ברבעון הראשון 12.1 מיליון שקל. אם אנחנו מנטרלים מהרבעון המקביל, מהתקופה המקבילה 4 מיליון שקל רכישה חד פעמית של אגרות חוב, אנחנו ברווח מאוד יפה, מאוד יציב, על תיק ממוצע קטן יותר. זאת אומרת, אתם רואים את הניצול של השקל השולי, תשואה יותר גבוהה בפעילות הקצרה שלנו ועוד, כי על תיק יותר קטן הצלחנו לעשות הכנסות מימון ורווח בשורה התחתונה מאוד מאוד דומים בצורה יציבה, בטח בתנאי המקרו הנוכחיים, ועם תיק קטן יותר אני חושב שזה ראוי ויפה. 34 מיליון שקל הכנסות מימון, שוב היקף הכנסות יציב לעומת התקופה המקבילה אשתקד, כאשר שוב התיק הממוצע הרבה יותר גבוה, כ-900 ומשהו מיליון שקלים לעומת ה-740-750 מיליון שקלים בתקופה הנוכחית. עוד פעם, הרווחיות הזאת מגיעה מהתשואה יותר גבוהה לנכסים, מניצול של כל שקל שולי, מהוצאות מימון גם כמובן, כי זה הכנסות מימון נטו, מהוצאות מימון גם יחסית יותר נמוכות, ככה שאנחנו שומרים על הכנסה מימונית ברוטו ונטו יפה, ועל רווח נקי בשורה התחתונה מאוד מאוד ראוי. מח"מ והיקף תיקת האשראי, אני מתייחס לזה גם לשאלות שהיו ברבעון הקודם וגם מהשאלות. כן, מח"מ, התיק עלה, כמובן שהוא עלה. אם אתם זוכרים שפרצה המלחמה, אמרנו עסקים קטנים בינוניים, שזה לב הפעילות של מלר"ן, זה בטן רכה של המשק הישראלי, בתקופה של ריביות מאוד גבוהות, אינפלציה, לוחמה, תנאי מקרו מאוד קשיחים, מאוד קשים, בוודאי שזה הבטן הרכה, ולכן אנחנו נהיה מאוד זהירים עם גידול בעסקאות שם, וכמו שאתם רואים אנחנו מאוד זהירים בעסקאות בגידול שם. אנחנו יכולים להגדיל את התיק, אבל אני חושב שהתקופה השמרנית תלווה אותנו כל עוד המלחמה וכל עוד תנאי המקרו לא פשוטים מלווים אותנו בחוץ. אז המח"מ עלה, אמרנו שאם נעלה בתיק האשראי ונעשה עסקאות חדשות, יפות, LTV נוח וכולי בנדלן, אנחנו נעשה אותם בצד מקורות מתאימים לדבר הזה, אוקיי? אז ברור שמח"מ התיק עלה. יחד עם זה, אם תסתכלו, אני אקפוץ ברשותכם רגע לשקף הזה, עדיין עד 30 ימים 12% מהתיק נפרע, עד 60 יום 23% מהתיק, ועד 90 יום בכלל למעלה מ-30 ומשהו אחוז מהתיק נפרעים. אני חוזר, זה אומר שכל רבעון אנחנו פורעים ומעמידים עסקאות בסדרי גודל של 220-230 מיליון שקל. התיק הקצר הזה מאפשר לנו תשואה מאוד גבוהה, אתה גובה עוד עמלה, מה לעשות, אנחנו נותנים שירות ושירות מאוד אינטנסיבי, גם למנקי משנה וגם ללקוחות ישירים בתקופה קצרה, הון חוזר מאוד קצר ועסקאות אחרות.
הדבר הזה מאוד פעיל, מביא תשואה יחסית מאוד מאוד גבוהה, התיק עובד, יחד עם זאת שהמח"מ עולה, עדיין חלק מאוד משמעותי, למעלה מ-220 מיליון שקל, נפרע בתוך רבעון, או כל אחד יכול לעשות את החישוב פשוט as is, ותכף אני אתייחס גם לעניין של היקף. הדבר הזה, הגלגול הזה נותן לנו אפשרות לעשות תשואה, כמו שאתם רואים, שבסוף מפיקה את הכנסת המימון הגבוהה. ההיקף של תיק האשראי, תשימו לב שבאופן חריג התייחסנו במשפט אחד או שניים להיקף התיק, משום שנקודתית ב-31 לשלישי, וציינו את זה, היו פירעונות די משמעותיים ביזמות נדל"ן, הריפייננס למערכת הבנקאית, אין יום ספציפי, זה לא צ'ק לתאריך, אלא זה עסקה מימונית על נדל"ן שנפרד בטווח מסוים של תקופה, אז יצא שברבעון האחרון, ובמיוחד בשבוע, 10 ימים האחרונים, היו פירעונות מאוד מאוד משמעותיים של עסקאות נדל"ן מאוד יפות שהחברה עשתה בעבר, עם התשואה המתאימה וכולי. הפירעונות האלה פשוט היו ביום האחרון, ולכן ציינתי גם בדוח הכספי שהיתרה לסוף התאריך היא נמוכה. אז תשימו לב לזה בהיקף תיק האשראי. התאמת מקורות ושימושים, זה מוביל אותי לנקודה הבאה של העניין המח"מ. אין לנו שינוי במסגרות הבנקאיות, כמו שאתם רואים יש לנו ביטחונות בבנקים של הצ'קים, ההון העצמי עובד, האג"חים עובדים, אז בוודאי שיש הרבה מאוד ביטחונות שאנחנו יכולים להשתמש בהם במערכת הבנקאית, ועדיין שואלים או מסתכלים ורואים בדוח, כמו שציינו, את הניצול של המסגרת המוסדית, ואני דיברתי גם על זה בעבר, אמרתי המסגרות צריכות להתאים לפעילות. מלר"ן השתנתה, מלר"ן לא חברת ניקיונות, ולכן אם אני עושה עסקאות נדל"ן, אם החברה עושה עסקאות נדל"ן טובות, מצוינות, חדשות, למח"מ, שהוא בין 3 ל5, 6 רבעונים, בוודאי שאתה לא רוצה להתממן על זה במסגרת הון כל קצרה מהבנק. המאצ'ינג הזה שמייצר סיכוני שוק, סיכוני ריבית וסיכונים אחרים, הוא פחות מתאים לדעתי בכזאת תקופה. אנחנו עושים את התשואה שאנחנו רוצים, אנחנו עושים את ההכנסה המימונית שאנחנו רוצים. ההתאמה של המקורות ושימושים היא נורא נורא חשובה. גם את זה אמרנו במלחמה, אמרנו אם נגדל נגדל בנדל"ן, ואם נגדל אנחנו צריכים להביא קווי אשראי מתאימים. הקו המוסדי הוא מתאים, כמובן גם האגרות חוב שהן יחסית למח"מ ארוך וגם ההון העצמי, אבל עדיין אנחנו רוצים להמשיך לעבוד על זה גם בתוך מסגרות בנקאיות. מלר"ן צריכה לעבוד, להמשיך ולשנות את חלק מהמסגרות הבנקאיות שיתאימו לכלל המוצרים והפעילות שיש היום בחברה, לעומת מה שהיה ב-2018 או 2019, בכל זאת החברה לאט לאט משתנה. אני עשיתי את זה קצת בפירוט הפעם, כי העניין של מח"מ עתיק היה חשוב לכמה משקיעים שפנו, ואנחנו מסבירים אותו. יחד עם הערכת מח"מ יש גם הערכה של המקורות, יש לנו את המקורות המתאימים, ולגבי היקף עתיק היה חשוב לי, וגם שמנו את זה בדוח הכספי, כמו שאני אומר, שליום מסוים נקודתי בסוף הרבעון הוא היה יותר נמוך. התאמה של מקורות ושימושים כמי שבא ממערכת הבנקאית בעיניי זה דבר מאוד מאוד חשוב. נכון, לפעמים אתה מוכן לקחת גם סיכוני שוק וריבית כדי להגדיל הכנסה או ליהנות מהפוזיציה, מה שנקרא, של הסיכון ריבית. אני חושב שבתקופה כזו שבחוץ עדיין תנאי המקרו, כמו שאמרנו, ואנחנו עוד לא יודעים לאן כל הסיפור הזה הולך, אנחנו רוצים להיות שמרנים וזהירים גם בנקודה הזו. 90 מיליון שקל קו אשראי, אני מזכיר אותו שוב כי זה אירוע שקרה במאזן, אתם מכירים אותו מהשנתי, מכירים אותו מהדיווח המיידי, התחלנו להשתמש בו, רואים את זה בדוח הכספי כ-25 מיליון שקל, ושוב אם יהיו עסקאות טובות לתקופה אנחנו בוודאי נמשיך ולנצל אותו, כי אני חושב שהתאמה של מקור לשימוש או מקור ארוך לעסקה ארוכה בנדל"ן, LTV נכון וכו', זה דבר שהוא מבורך, והוא מאפשר לנו גם לשחרר את ההון או את האג"חים לפעילות מאוד מאוד, או את המסגרות הבנקאיות לפעילות קצרה עם תשואה מאוד גבוהה מתאימה. לגבי ה-90 מיליון, אז הזכרנו, אני חושב שכבר גם מהציבור לא היה שאלות נוספות בעניין הזה, אלא הדגשים שדיברתי עליהם. דיבידנד, חזרנו לחלק דיבידנד, אנחנו בשנה חדשה, המחירה של לוגאנו נראית באמת היסטוריה רחוקה, עם כל תנאי המקרו הקשים, עם כל מה שאנחנו רואים בשוק בחוץ, אנחנו יודעים להסתכל על הפעילות בישראל, יודעים להסתכל תכנון קדימה, יש לנו 120 מיליון שקל רווחים צבורים בתוך החברה, זה מספק כרית ביטחון עוד משמעותית גם למשקיעים, גם למממנים, גם לגורמים הבנקאיים, גם לגורם המוסדי כמממן.
אז בוודאי שההון הזה הוא מאוד מאוד משמעותי, הוא הגיע ל-37% הון למאזן. עוד פעם, ציינתי את העניין של התיק נמוך נקודתית, ברור שאנחנו לא ב-37% הון למאזן, אבל אנחנו בהון למאזן מאוד מאוד גבוה, 32-33% הון למאזן, זה מאוד משמעותי בחברה כמו מלרן, בטח בתקופות כאלה. המממנים, סליחה, המממנים שלנו בעיקר במערכת הבנקאית, וגם המשקיע המוסדי שהשקיע בנו, מסתכל על זה, נתן לנו קו אשראי, מסתכלים על זה כדבר חיובי, זה עוזר לנו לעבוד יחד איתם בהתאמה הזאת של מקורות לשימושים, או התאמה של המסגרות לפעילויות הרלוונטיות שיש היום במלרן, לעומת מה שהיה קודם. אני חושב שזה מאוד חשוב. כן, חילקנו בצורה מדודה וזהירה 20%, מדיניות החברה היא עד 30%, אנחנו רוצים לספק את היציבות והוודאות הזאת, עוד פעם, מול תנאי מקרו מאוד מורכבים. כאמור, יש גם מספיק רווחים עודפים שנצברו, אמרתי כ-120 מיליון שקל, שנמצאים בחברה ועובדים ומסיעים תשואה מאוד מאוד יפה, אני חושב, גם בשוטף למשקיעים כמו שאנחנו מכירים. פירעון אג"ח ורכישות עצמיות, גם את זה ראיתם, אנחנו עוד רבעון ב-31 למרץ פרענו עם היתרות מזומנים הגבוהות שראיתם של 48 מיליון שקל, שוב נכון, נקודתית בגלל הפירעונות שהזכרתי ובגלל תיק נמוך יחסית שהזכרתי, נקודתית בשבוע האחרון של מרץ, עדיין פרענו 38 מיליון שקל ורכשנו כ-4 מיליון שקל, זה כבר בתוך אפריל, זה ברבעון השני, אבל כאירוע שאחר תאריך המאזן כמובן ציינו אותו, יש שם רווחיות שכל אחד יכול לחשב אותה כי פרסמנו אותה, זה בערך כ-600,000 שקל, אז גם את אפריל פתחנו ככה נחמד עם איזושהי סוכריה מהפעילות הזאת. הון למאזן דיברתי, ולגבי הדיבידנד דיברתי, יש לנו ירידה קצת ב-IRR או ירידה בתשואה לנכסים, זה גם נובע ממחירת לוגנו, על נכסים שם הייתה תשואה גבוהה, אחר כך גם הפרשה יחסית גבוהה, אבל התשואות שם היו יחסית גבוהות, וגם יש לנו הסדרים שכשאתה עושה גבייה, גם כשאתה עושה אותה מסודר, אתה בדרך כלל לא גובה את הריביות המאוד גבוהות שעשית קודם, אתה גם מוחק וגם מאפשר לבן אדם לעשות הסדר כדי שהוא יעמוד ויפרע אותו בזמן וכולי, אתה לפעמים נותן את זה בריבית קצת יותר נמוכה. לגבי מח"מ התיק דיברתי, הזכרתי את זה בעניין של מח"מ והיקף תיק האשראי, תסתכלו על זה. דרך אגב, כעמדת רשות, יש פירוט בדוח הכספי יותר גבוה של שורות שנפרסו מחדש, זאת אומרת, הרשות ניירות ערך ביקשה להסתכל על העסקה המקורית ולהוציא, לנקות את זה מהמח"מ, זאת אומרת, המח"מים שאתם רואים בתוך תיק האשראי הם מח"מים מאוד נקיים, של אשראי חי, אשראי שנפרע כסדרו, אשראי, זה לא שאתה צריך להסתכל פה עד 90 יום, להגיד אוקיי, פורעים 200 מיליון, אבל אולי יש בתוך זה אשראי שלב 3, אולי יש בתוך זה משהו שהוא בהסדר, לא, זה מאוד מאוד נקי, וכמובן האשראי הזה מוקם, כמו שאמרתי, כל רבעון או 60 יום, 30 יום מחדש, בצורות יפות ללקוחות שונים, לקוחות אחרים, דרך מנקי משנה או דרך עסקאות ישירות שאנחנו עושים, זה דבר מאוד משמעותי, זה מקנה לנו גמישות מאוד מאוד גבוהה, אני חושב שגם חברת הדירוג התייחסה לזה באיזשהו שלב לגבי העניינים האלה של מח"מ קצר שמאפשר לנו גמישות מאוד גבוהה גם להשיא תשואה וגם כשצריך להקטין תיק מול תנאי מקרו שהם לעתים קשים ואחרים כמו שאמרתי. לגבי פיזור, אנחנו פחות או יותר באותו פיזור, אולי יש שיפור, החברה מסתכלת על זה, אנחנו רוצים להמשיך להשתפר גם עם מדדי פיזור, יש מדדים כמו הרפינדל ואחרים שהמערכת הבנקאית או מערכות פיננסיות אחרות מודדות את עצמם, אנחנו רוצים להשתפר גם בהיבט הזה עוד יותר, למרות ששוב, אם תסתכלו על הפילוח שאנחנו עושים, 3 מהלקוחות הגדולים, מתוך 10 הלקוחות הגדולים הם מנקי משנה, גם המממנים הרי מסתכלים על מנקי משנה לא על לקוח, אלא על הפריסה של הצדדי ג' שהוא מביא כצ'קים, צד ג' כביטחונות וכו'. דרך אגב, אני הזכרתי את זה בעבר, ואתם רואים את זה גם בדוח, ההפרשה הסטטיסטית על הפעילות הזאת היא סביב 1.5%, ההפרשה בפועל היא מאוד מאוד נמוכה, ועוד 4 לקוחות מהפיזור של 10 הלקוחות האלה, הם לקוחות נדל"ן, עם ביטחונות בתחום יזמות נדל"ן, ביטחונות מאוד יפים, כן? יש במלרן מטבע הדברים, באוכלוסיות שאנחנו עובדים איתם, חשיפה לתשתיות, זה עלה גם בשיחות הישירות איתכם, גם אתמול, לקוחות מתחום התשתית, לקוחות מתחום הנדל"ן.
אנחנו קוראים כמובן ונמצאים וחיים את השוק ורואים את תנאי המקרו הקשים בעיתונות אנחנו עדיין לא רואים את זה ביום יום, נכון? אחוז ההפרשה, אתה מדבר גם על הפרשות כמובן, אבל אנחנו עדיין רואים איזה פער בין המציאות שנראית לנו מאוד קשה, כי היא מאוד קשה, מציאות של לוחמה, מציאות של חברים, משפחה, אחיינים בעזה, נלחמים, יוצאים, נפצעים חלילה וכו', לבין המציאות הכלכלית שהיא מתחילה להשתפר. שוב נדבר על זה גם בהפרשה, אבל אני אולי אקדים ואומר, בהפרשות הסטטיסטיות התיק קטן ועדיין הפרשנו יותר, שמרנו על מקדמי הפרשה שמרניים מאוד מאוד גבוהים של שיא המלחמה, עם שיא הריבית ושיא האינפלציה ושיא כל המדדים הפחות טובים, על מנת לשמר הפרשה סטטיסטית יחסית גבוהה לקראת חלילה הבאות אם יגיעו כאלה. ההפרשות, שוב אני מזכיר את יחסי כיסוי במערכת הבנקאית של עסקים קטנים ובינוניים בלבד, או מה שבמערכת אפשר לחלץ מהדוחות הכספיים שנקרא יחס כיסוי מסחרי. יש שם כמובן גם עסקים גדולים, גם רשויות מקומיות, בהינתן כל הסגמנטים החזקים האלה של רשויות מקומיות או עסקים מאוד גדולים שלא נמצאים מטבע הדברים, או לפחות לא ברובם, בתוך המערכת החוץ בנקאית, אלא בתוך המערכת הבנקאית, הם מנטרלים את זה, יחסי הכיסוי של עסקים קטנים בינוניים או עסקים קטנים זה 3% ומעלה גם במערכת הבנקאית שמקבלת ביטחונות טובים וכו' וכו'. ככה שאחוז הפרשה לדעתי, אמרתי את דעתי בעבר ואני אשמח אם תעשו צ'אלנג' על זה, סביב ה3% הוא סביר, אמרתי אפילו במלחמה שציפיתי ליותר, זה המצב. ואתם רואים פה גם את התפתחות התנועה בהפרשה להפסדי אשראי. אני פותח גם פה סוגריים, כל פעם אנחנו ככה נותנים איזה דגש על משהו כדי שיחד איתכם אנחנו מתעמקים ולומדים את ה-IFRS 9. אתם רואים מחיקות של 2.2, אז מישהו יכול לנטות להגיד, בסדר, הם מוחקים, חובות ישנים, זה מחיקה, זה לא טוב. חלק המשמעותי של המחיקה זה בכלל ערך הזמן ב-IFRS 9. ערך הזמן ב-IFRS 9 אומר שלקוח, לדוגמה, נופל עם אשראי של 100 שקלים, אני לוקח אותו לדיון פרטני, חושב שאני אצליח לגבות ממנו 100 שקלים בדוגמה, אבל במהלך שנה אני אמור להוון אותו בריבית מקור של העסקה, נעשה לנו את זה קל 20%, להביא את זה ל-80, להפריש את ה-20 לערך זמן, וככל שאני מתקדם בגבייה, ה-20 הזה לכאורה אמור לחזור, אבל הוא לא חוזר דרך ההפרשה, לכן רוב הדבר הזה הולך למחיקה, הוא חוזר דרך הכנסה מימונית. ולכן זה לא שפה במחיקות אני מקטין את תיק המופרש או וכולי, זה עניין של ערך זמן ב-IFRS 9, צריך להבין את זה, צריך לתמק בזה במספרים, זה קרה בכל המערכת החוץ בנקאית, כשהרשות שמה על זה דגש, נכון, ה-IFRS 9 זה כלל ישן, זה כלל ידוע, זה כלל ותיק, אבל ראינו מה קרה בשנה, שנתיים או לפני שנה ומשהו שהרשות שמה על זה דגש, וזה בסדר, אני חושב שהמערכת נכנסה לסטדי סטייט של הדבר הזה, אבל זאת המשמעות. אתם רואים פה את ה-0.7 עדכון מקדמי הפרשה שהזכרתי קודם, זאת אומרת מקדמי המקרו של שיא המלחמה להיום הם כבר בשיקור, זאת אומרת יכולנו להחזיר לכאורה הפרשה סטטיסטית מסוימת של כמה מאות אלפי שקלים, אנחנו מעדיפים להיות שמרנים, להסתכל על זה כי גם התיק קטן, כשהתיק קטן אז ההפרשה הסטטיסטית בהגדרה היא צריכה לקטון, היא לא קטנה כי אנחנו משמרים כן באופן יחסית שמרני עם נימוק, כמו שכולנו מרגישים וכמו שעולה בשיחות איתכם, המצב בחוץ עדיין קשה, מצב המקרו, האי ודאות שמקשה מאוד מאוד על תכנון פיננסי, תכנון עסקי, ריאלי, כולנו מכירים את זה מהעסקים שאנחנו מנהלים ומההשקעות שאנחנו מנהלים, אז די ברור אני חושב בעניין הזה של ההפרשה. אני מפנה אתכם שוב לגילויים שאנחנו נותנים על שלב 2-3, פתחנו גילוי שאני חושב שהוא מאוד משמעותי למשקיעים, יש שם כמה ברוטו נמצא בשלבים 2-3 בשלבים הפחות טובים של תיק האשראי, כמה הפרשה יש בגין כל שלב, כמה ביטחונות מטריאליים יש בגין כל שלב ושלב, כדי שתוכלו לעקוב יותר טוב אם אתה מצליח לעשות גבייה, לא מצליח לעשות גבייה. הדבר הזה נמצא בפוקוס מאוד מאוד גבוה, ממוענד הבעלים ועד אחרון העובדים, אמרתי את זה ואני אמשיך להגיד את זה, הטיפול בתיק 2-3 בעיקר בתיק 3 נמצא בפוקוס מאוד גבוה בחברה. יש לנו הצלחה לאורך זמן, נכון, מול רבעון לרבעון האחרון לא היה שינוי משמעותי כי עברו איזה 8 מיליון משלב 2 לשלב 3, אבל סך הכל בנטו אין איזשהו גידול מאוד משמעותי, למרות עוד פעם תנאי המקרו המאוד מורכבים בחוץ.
שימו לב לדברים האלה. דיברתי גם על ההפרשה הסטטיסטית, גם על ההפרשה הכללית בהיבט הזה. אני חושב שזה חשוב להסתכל וגם להבין את העניין הזה של ה-IFRS 9. הרבעון, דיברנו על הכנסות המימון, דיברנו על הרווח. בסופו של דבר אנחנו רואים פה את התקופה המקבילה אשתקד. כמו שאמרתי, תשימו לב שהמספרים בתקופה המקבילה אשתקד כוללים רווח חד פעמי של כ4 מיליון שקל מרכישת אגרות חוב, וזה על תיק ממוצע של עוד פעם יותר גבוה של כ-900 ומשהו. זאת אומרת שכן, עם העלאות ריבית ולמרות התקופה הקשה ולמרות, אנחנו מצליחים להשיג תשואה יותר טובה על הנכסים, למצות כל שקל שולי קצת יותר טוב, ולהביא את היציבות הזאת בהכנסות המימון, ובסוף בשורה התחתונה של הרווח הנקי בהכנסות ורווח. תוצאות הפעילות, המספרים ברורים. איך אני אגיד את זה, לא נעלם מעיניי כמנכ"ל הוצאות הנהלה וכלליות שגדלו פה כמיליון שקל, או בכלל כבנצ'מרק למערכת. אני חושב שמצד אחד אנחנו כן חברה קצת יותר מורכבת, זה לא חברה רק של ניקיונות, מגיעים צ'קים, עושים חיתום, בודקים, סולקים. יש פה גם עסקאות נדל"ן, יזמות נדל"ן, עסקאות המקרקעין, יש פה עסקאות ליווי, זה מצריך כוח אדם מיומן, זה מצריך אנשים אחרים, סוג אחר של אנשים, סוג אחר של ידע וכו'. התשתית הזאת של מלרן יכולה לתמוך בתיק אשראי הרבה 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 יותר גבוה. אנחנו בכל זאת במלחמה, בכל זאת אם היינו רוצים אנחנו יכולים להגדיל את התיק גם ב-100-150 מיליון על המסגרות הקיימות, על הביטחונות הקיימים, על המצב הקיים, רק שבחוץ אנחנו חוששים מכבר סגמנטים שאנחנו מרגישים יותר בנוח להגדיל את הפעילות, וגם בקצר קצר, בכל זאת דברים קצרים שאתה רואה מול העיניים ואתה מכיר, ולקוחות לפעמים חוזרים ומנקה משנה שיש לך את הביטחון שאתה יכול לחזור גם למושך, גם לצד ג' וגם למנקה משנה, בעצם לשלושה גופים כדי לגבות, ולכן ההפרשה הסטטיסטית מאוד נמוכה, איפה שאנחנו מרגישים בנוח. אבל יחד עם זאת כן, זה לא נעלם מעיניי העניין של ההוצאה, אני מטפל בה, הזכרתי את זה לחלק מכם שבא גם לבקר אותנו במשרדים, הזכרנו חלק מהמשרדים, צמצמנו קצת את השטח, התיישבנו קצת יותר בצפיפות, זה בסדר גמור, הזכרנו חלק מהשטח לסוחר משנה, אנחנו מסתכלים על כל הוצאה והוצאה, איך פעם נהגתי להגיד, הוצאות זה כמו ציפורניים, כל פעם צריך לקצץ קצת, אין מה לעשות, אני מסתכל על זה כמנכ"ל, ולפעמים יש הוצאה מה לעשות, שאתה גם בגין סיכונים מסוימים מוציא עוד טיפה כסף, אם זה תנאי מקרו או תקיפות סייבר שהולכות ועולות, ראינו לצערי רק אתמול עוד דוגמה לזה, אנחנו כל הזמן, לא בחברה, אני מדבר בכלל במשק הישראלי, עוד כמה דוגמאות של תקיפות, אז אנחנו בוודאי משקיעים במקומות האלה כדי לשמור על החברה, לשמור על המידע. ויש עוד דבר שהוא בסיסי במלרן, יש לנו מערכת תפעולית יוצאת מגדר הרגיל, זאת אומרת יש לנו מערכת תפעולית ברמה מאוד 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 גבוהה יחסית לבנצ'מרק בשוק, גם התחזוקה של המערכת הזאת דורש קצת יותר מאשר דבר אחר, אבל מה שנקרא rest assured זה לא נעלם מעיניי, אני מאוד מקווה שיהיה לנו הצלחות גם בעניין הזה של ההוצאות התפעוליות, את המאזן אתם מכירים, סך הכל הנכסים בהתחייבויות אתם מכירים, בזה פחות או יותר אני מסיים את דבריי, אז אם אתם רוצים אפשר לעבור לשלב השאלות. ציון, יש פה מספר שאלות, ברשותך אני אבחר כמה מהן. יש פה שאלה שיש לחברה לשלם 173 מיליון שקל אג"ח בשנה הקרובה, מישהו שואל מה המקורות. יש בחברה לשלם ממוצע רבעוני של כ-30 ומשהו מיליון שקל אגרות חוב, ב-30 ליוני יש לנו כ-50 מיליון שקל אגרות חוב, ב-31 למרץ כמו שציינתי היה 34 וקנינו עוד 4 זה 38. מקורות לפירעונות, אחד כמו שאמרנו יש לנו קווי אשראי מובטחים, אחד בנקאי, אחד מוסדי, אנחנו יכולים להשתמש בזה, יש לנו ביטחונות במערכת הבנקאית שאנחנו יכולים להרים היום גם אשראי של 100 מיליון שקל על הביטחונות הקיימים בלי לעשות עסקאות חדשות, אז ככה אנחנו מנהלים את זה קדימה. ראיתם בעבר שהחברה עשתה מהלכים עוד יותר משמעותיים, לדוגמה ב-2023 של גם רכישות עצמיות משמעותיות וגם פירעונות של כ-240-250 מיליון שקל, אנחנו יכולים להשתמש גם בדבר הזה של התיק הקצר, מה שנקרא להקטין טיפה את התיק או להקטין טיפה את הפעילות ולפרוע. ככה את
פירעונות קדימה, הזכרתי את זה גם בשיחה הקודמת, שאתה מסתכל אחורה, פרעת 240-250 מיליון בשנה מאוד קשה, שנה של מלחמה, שנה של מקרו קשה, שנה של אי יציבות, שנה של לוגנו הייתה שהפריעה לפעילות השוטפת בצורה כזו או אחרת, ופרעת 250, אני לא רואה את הפירעונות המסודרים האלה יחסית קדימה של כ-30 ומשהו, 40 מיליון שקל כל רבעון, כאיזשהו דרמה לפעילות של מלרן עם רווחיות שוטפת שאנחנו רואים אותה, רווחיות שנתית כמובן שאנחנו מקווים להשיג אותה לפי תוכניות העבודה ולפי הצפי, וקווי אשראי כמו שציינתי גם בתוך המערכת, וגם קווי אשראי סקיור שאנחנו יכולים להשתמש בהם על הביטחונות הקיימים. עוד פעם אני מדגיש, גם במערכת הבנקאית באונקולים הקיימים יש לנו ביטחונות שאנחנו יכולים היום ללחוץ על כפתור ולקחת עוד עשרות מיליונים אם לא יותר במערכת הבנקאית על הביטחונות הקיימים בלי שאני עושה עסקאות חדשות. אנחנו לא עושים את זה כי אג"חים עובדים, ההון העצמי עובד, עוד פעם כל שקל שולי מאוד מאוד חשוב, ככה שראינו את הפירעונות גם אחורה, וכמובן שאנחנו נראה גם את הפירעונות קדימה. יש שאלה נוספת, מדוע החברה מחזיקה כל כך הרבה מזומנים ושווה מזומנים במאזן? אז הזכרתי עוד פעם נקודתית את ה-31 השלישי, החברה כמובן רוצה שכל שקל שולי יעבוד, והזכרתי את זה כמה פעמים, וככה זה בחברה. אנחנו כל יום, כל בוקר, קמים עם הדוחות נזילות, עם שיוף של כל שקל שישיג את התשואה המקסימלית. עוד פעם, בשבוע האחרון של מרץ היו פירעונות משמעותיים של מספר עסקאות נדל"ן, אתה פורע 15-20 מיליון שקל במכה, פרענו את אגרות החוב, הקטנו אונקולים במערכת, וגם נשאר יתרות מזומנים ביום האחרון. זה משהו שאנחנו לא מחזיקים יתרות כל כך גבוהות של 50 מיליון שקל מראש, למרות שזה נתן לכם גם איזשהו קמפרט לראות שבנקודה מסוימת כבר לפני חודש היה לנו יתרות מזומנים שמספיקות לפרוע גם את האג"ח הבא, מה שנקרא. אבל בדרך כלל אנחנו לא מחזיקים יתרות כל כך גבוהות, אתם יכולים לעקוב, לראות, אנחנו מחזיקים יתרות קצת יותר נמוכות, אבל מחזיקים. ברשותך שאלה אחרונה, כיצד מתקדמת החדירה של החברה לשוק האשראי בחברה החרדית? בחברה החרדית, הנהלת החברה כמובן מוענת כבעלים וכו', לקח את ההחלטה, משך צוות מאוד מקצועי, שלשמחתי אני מכיר אותו, כי הוא משך את רונה שמובילה את תחום הנדל"ן מבנק מרגנטיל לפני הרבה זמן, יחד עם שמוליק שגם הוא בא מתחום בנק מרגנטיל שמכיר היטב את המוסדות החרדיים הגדולים. אז בעצם מלרן קיבלה המון ידע שהיה לשני אנשים בתחום הזה של נדל"ן בחברה חרדית, הביאה אותם לפה. אני חושב שהתיק הזה עובד כבר 2.5-3, הזכרתי חלק מהפירעונות של בסוף מרץ, התיק הזה עובד מאוד יפה, אנחנו עושים את זה בצורה מאוד מדודה, אנחנו לא עובדים עם המס מרקט של החברה החרדית עדיין, בסדר? זה לא, אנחנו לא בנק, ואני לא מגיע כמובן לא לקסטומר ולא לריטל בתחום הזה, אנחנו עובדים עדיין יחסית מצומצם עם יזמי הנדל"ן הגדולים, המשמעותיים, אלה שיודעים לקדם עסקאות. זה כמובן הרבה מאוד פעמים, גם בתוך המערכת הבנקאית וגם אצלנו, זה השחקנים חוזרים, הוא עושה פרויקט 1-2, מסיים, עובר לבא, גם בליוויים, גם בקרקע ליזמות בנייה וכו'. יזמים מוכרים שאנחנו מכירים אותם לא מעט שנים, ככה שבוא נגיד זה על תוכניות העבודה של החברה, בשל תנאי המקרו, כמו שאמרתי קודם, הזהירות הזאת במלחמה, ויחד עם הקו של המוסדי, ויחד עם זה שאנחנו עובדים על התאמת קווי אשראי נוספים במערכת הבנקאית לפעילות הנדל"ן, יש לנו יכולת מאוד משמעותית לגדול שם. יש ביקושים יחסית מאוד קשיחים בחברה החרדית, אנחנו מכירים את הדמוגרפיה, אני מכיר את זה כמובן גם מבנק מרגנטיל, שאחוז מאוד משמעותי מהפעילות שלנו בחברה החרדית, רואים את הגידול במשכנתאות, את הגידול בביקושים, את היציבות, גם במקומות של פריפריה, אבל עדיין רוב התיק שלנו הוא באזורים כמו בית שמש, מרכז ירושלים, ובמרכזים דמוגרפיים של החברה הזאת. הסך הכל זה לפי תוכניות העבודה של החברה, אנחנו מתקדמים שם באופן זהיר ומדוד, בעסקאות נדל"ן מאוד מאוד טובות, ויש לנו כבר גם את המקורות לזה. עוד שאלה. אשראי יקר. אשראי יקר. עוד פעם, אני רואה עוד שאלה עלה בתקשורת, כי מלרן מנהלת את אשראי המוסדי, היקר יותר ופחות את הבנקאי, האם זה נכון, ואם כן, מדוע אתם מעדיפים אשראי יקר על פני זול יותר? עוד פעם, מי שמכיר ניהול סיכוני שוק וריבית, יודע שאתה יכול להרוויח בכפיות מפוזיציית ריבית מאוד יפה, להרוויח קצת, ואז אם בא איזה שיפט,
בתנאי מקרו כמו שאנחנו רואים בחוץ, אתה יכול גם להפסיד הרבה מאוד כסף. מלר"ן זה לא בנק עם כל הכבוד, ואנחנו לא הולכים לנהל פה סיכוני ריבית מאוד משמעותיים, או לא בכלל, לפחות לא בתקופת מקרו כזאת כמו שאנחנו רואים בחוץ, זה פעם אחת. פעם שנייה, הזכרתי את זה בהתחלה, של התאמת מקורות לשימושים. מלר"ן היא לא חברת ניקיונות. המסגרות הבנקאיות ההיסטוריות במלר"ן משמשות אותנו היטב לפעילות השוטפת של ניקיונות, עסקאות ישירות מול עסקים קטנים בינוניים ומול מנקי משנה. היא טובה, היא בסדר, היא עמוקה, היא מספקת. אני הייתי מוכן אפילו להמיר חלק ממנה לנדל"ן, ועל זה אנחנו עובדים. נכון, זה מסגרת יקרה יותר, אבל תחשבו שאם פרסמנו בדוח של 31 לשלישי שכבר השתמשנו ב-25 מיליון שקל, זה אומר שעשינו עסקאות חדשות של עשרות מיליונים, שהמח"מ שלהם הוא, כמו שאמרתי, הוא סדר גודל של שנה. אני לא מתכוון עוד פעם לממן עסקה לשנה בהון כל קצר שמתגלגל. אני חושב שזה סיכון מאוד משמעותי בתקופה כזאת, ואני חושב שנכון למלר"ן בצורות שהיא יודעת לייצר, לשלם קצת יותר יקר על קו שבעצם לקחתי עשרות מיליונים וזרקתי במרכאות את הפירעון שלהם ל3 שנים, כן? ברור, במסגרת המוסדית אתם מכירים את זה, פרסמנו את התנאים שלה, זה 10% מהקרן כל שנה שוטפת, שאר ה-80%, ועוד יש לנו שם אופציה נחמדה, שאם נחליט או אם נצליח להתממן גם יותר זול, ואנחנו נצליח במערכת הבנקאית, אז גם יש לנו אופציות לפירעונות מקדמים יותר יפים, יותר נחמדים, מסגרת מאוד גמישה, מאוד טובה. זאת הסיבה העיקרית שאנחנו משתמשים במסגרת הזו ולא בזה. אני חושב שזה נכון מאוד, עוד פעם, גם מקצועית, גם בהיבט של סיכוני ריבית, גם בהתאמה של מקור ושימוש. אני חושב שזה מאוד נכון, זה גם מאפשר לנו במערכת הבנקאית בעסקאות קצרות, כשכבר באות עסקאות, ואמרתי כן, החשש בעסקאות ניקיון או בעסקאות של ישירות עם עסקים קטנים בינוניים, זה הבטן הרכה ever, תמיד זה הבטן הרכה במשק, בוודאי במדינת ישראל, ובתנאי מקרו כאלה מאוד. אבל עדיין, עצם זה שיש לי את המסגרות, וכשבאות עסקאות קצרות, שלעיתים אתם לא רואים את זה, כי אתם רואים תאריכי חתך, בגלל זה אנחנו מפרסמים גם את היתרות הממוצעות של תיק, אנחנו יודעים לקחת מיד מהמערכת הבנקאית, למנף את הצ'קים, לעשות את זה מהר מאוד, טק טק, ולייצר את התשואות הגבוהות כתוצאה מהתיק הקצר, שמתגלגל הרבה מאוד בקצר, עוד עמלה, עוד עמלה, עוד עמלה, עוד ריבית וכו'. כמו שאמרתי, אנחנו נותנים שירות ויודעים לגבות עליו, ואני חושב שזה עובד יפה מאוד. מי אלו? נדל"ן שלב בשלב 2. יש פה שאלה על איזשהו אשראי של 2 ומשהו, 3 מיליון שקל שהחברה הגישה תביעה, חברה שלקחה אשראי ליזמות, ליווי של קרקע מסוימת מאוד מסודרת, יש עליה טבע מסודרת, יש עליה תוכנית, יש עליה כבר אישורים להתחיל בנייה, וכתוצאה מאיזשהו סכסוך בין שני בני זוג במשפחה קצת מתעכבת, אז אנחנו מה שנקרא עוזרים להם להאיץ את התהליך, אנחנו לא רואים שם איזושהי בעיה מאוד משמעותית. זה עלה בשלב 2. שלב 3, זה כן עלה, זה כן עלה לשלב. זה עלה שלב. בנקים החלו לאחרונה להכיר ברווחים והפסדי אשראי, אם להערכתכם מלר"ן גם עשויה להכיר ברווחים והפסדי אשראי בזכות ההפרשות השמרניות. מתישהו זה יגיע, קשה לי, אני חושב שהבנקים עשו מהלך מאוד משמעותי גם בגלל פיקוח, להקדים וגם בגלל החוק. זאת אומרת, בתוך מלר"ן אנחנו לא מתעסקים בריטל. תסתכלו שאם המערכת הבנקאית הפרישה במלחמה כתוצאה מהחוק, שמו בצד לצורך הדוגמה 100 שקלים, כמחצית מזה חזר כבר בדוח, רוב ה50 שנשאר הוא משכנתאות או ריטל. אנחנו לא נותנים משכנתאות, לא נותנים ריטל, אין לנו אנשי מילואים, כי אנחנו מתעסקים עם עסקים בעיקר. אז יש בעל עסק אחד או 2 או כמה בודדים שהיו במילואים וביקשו הערכה, נתנו גם לזה גילוי בדוח, אבל אני לא רואה איזושהי השפעה דרמטית. כן, בהחלט יכול להיות שכתוצאה מזה שאנחנו מנהלים שמרנות, אם זה מה שאתם שואלים, באופן שמרני ומפרישים וערך הזמן, שאם אנחנו נוכל לעשות הסדר קצת מהיר יותר מהערכה של החברה או גבייה יותר מהירה, אז כן, יכול להיות. יש לנו מקרה כזה, בסכומים לא משמעותיים, יש כמה מקרים כאלה שפתאום חוזר 300,000, פתאום חוזר 400, אבל זה לא מספרים של מערכת בנקאית כתוצאה ממלחמה או מקורונה, עם שיפטינג כל כך משמעותי אני חושב שתשימו לב, אלא אם כן באמת נצליח לעשות איזה גבייה יוצאת דופן פתאום הרבה יותר מהירה ממה שבתי המשפט באופן רגיל עובדים לדוגמה. אז קשה לי להאמין שאנחנו נראה פה מספרים משמעותיים כמו במערכת הבנקאית. אני חושב
נסתפק בזה, אלא אם כן הלל אתה רואה שאלה מהותית שלא I didn't address או משהו, נראה לי שזה בסדר. השבנו לכל השאלות כמעט. חברים, המון תודה על הזמן, תודה רבה על ההתעניינות, אנחנו זמינים כמובן לא רק בשיחות ועידה, תודה על ההתעניינות ועל הזמן, ושיהיה רק בשורות טובות לכולנו.